בשביעי באוקטובר, העולם כמו שאני מכיר אותו ואתם מכירים אותו, חדל מלהתקיים. 106 ימים מאז השואה שעברה עלינו, אותו יום בו איבדתי את חברי הטובים ביותר, אותו יום בו נחטף אחי הקטן. בגני המשחקים בהם שחקתי כילד, סידרו את הגופות של חבריי הטובים ביותר. אנשים שרק אתמול חיבקתי, 22 שעות בממד עם אישה בהיריון וילדה שבדיוק חגגה יום הולדת שנתיים. אני זוכר כל דקה מהשעות של המשחק. אני זוכר כל הודעה וכל הרגשה. לא אשכח שאחי הקטן שהלך לי הודעה שהמחמלים אצלו בדירה. לא אשכח את תחושת חוסר האונים שלא אכלתי לעשות כלום כדי לעזור לו. לא אשכח שרציתי להישבר. השם שלך יהיה סמל. סמל לגבורה. סיימתם את תפקידכם ההיסטורי והמביש. אין לכם מנדט ציבורי ומוסרי להישאר עוד יום אחד בשלטון. אין לכם מנדט לקבל החלטות, אין לכם מנדט לקבוע את ההווה, ואין לכם מנדט לתכנן את העתיד. לא ניתן שיפלגו בינינו. אנחנו, עם ישראל, נבנה חברה חזקה וערכית, חברה שמחפשת את האמת, חברה שנהיה גאים להשתייך אליה. אנחנו, עם ישראל, נהיה אחראים לגורלנו. אנחנו הולכים בדרך לא סלולה, אבל יש לנו תפקיד היסטורי. זהו צו השעה. אסור לנו להחזיר את מי שנפל בקרב, ולא את מי שעדיין בשבי. אסור לנו להוריד את הראש, ואסור לנו להתייאש. גורלו והעתידו של העם היהודי מונח על כתפינו מבלי שביקשנו.